נאמר הלכה לנשמת הרב חיים קניאבסקי וחם שלום הכהן מתופח המלכה והרב אורי זוהר והרב שמעון בן חביב הזכר צדיקים וקדושים לברכה זכותם מגן עלינו ועל כל ישראל ולהבדיל רפואת דוד בן רבקה ומשה בן הלל שהקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה מן השמיים רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר עולם ישראל השתה בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. הלכה בהלכות קבלת שבת, יש מצווה להוסיף מחול על הקודש, מצווה להוסיף מחול על הקודש, זאת אומרת לקבל שבת לפני השקיעה. כמה הזמן של תוספת שבת, אין שיעור לתוספת שבת, מעיקר הדין מספיק אפילו שתי דקות. לא כדאי לחכות לרגע האחרון, דקה אחת לפני השקיעה, כי לפעמים טועים, השעון לא מדויק, או לפעמים מגלים שבסופו של דבר השקיעה לא כל כך מדויקת. לפני כמה שנים מצאו את זה, שבאמת השקיעה שכתוב בלוחות היא לא ממש מדויקת מה שכתוב. זה היה הפרש של כמה שניות קודם, אז מי שמחכה לרגע האחרון, עלול להפסיד את הדבר הזה. ויש מצווה, כך כתבו הראשונים, שמצווה לא עושים מחול הקודש. לכן כשאומרים קבלת שבת, חייבים שקבלת שבת תהיה לפני השקיעה. כמה שיותר אדם מקדים, אדם יש לו אפשרות יותר להקדים, המצווה היא יותר גדולה. אם אדם מספיק להתפעל מנחה מוקדם בצהריים, בחורף זה קצת קשה, אדם מספיק להתפעל תפיית מנחה מוקדם בצהריים, בשעה 12, כבר אפשר, 12, 12 וחצי, אפשר כבר להתפעל מנחה. אדם שמתפעל מנחה מוקדם יכול להרוויח אחר כך לקבל שבת מוקדם יותר. הוא מגיע לבית הכנסת, הוא יכול להגיע אחרי קבלת שבת. בבית הוא אומר, הרי אני מקבל לעצמי תוספת קדושת שבת, הוא פורש מן המנחה, וכבר קיבל לעצמו שבת. אם לא, אבל על ידי זה שהוא אומר, בואי קלה, בואי קלה. בבית הכנסת מקבל שבת, יש כאלה אומרים רק באמירת מזמור שיר ליום השבת. על כל פנים ודאי שצריך להשתדל, להשתדל כמה שיותר להקדים, אבל ודאי לא לאחר. ודאי שהקבלת שבת חייבת להיות לפני השקיעה, לא בין השקיעה לצאת הכוכבים, כי בין השקיעה לצאת הכוכבים זה נקרא בין השמשות, שם זה ודאי כבר שבת. ודאי כבר שבת, לכן צריך להשתדל להקדים כמה שיותר את קבלת שבת לפני השקיעה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.